סטודנטיות יקרות וסטודנטים יקרים, שמי דוקטור אלעד פינקלשטיין, דיקן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. אני שמח לברך אתכם על תחילת הלימודים האקדמיים בפקולטה למשפטים ועל הצטרפותכם למשפחת הקריה האקדמית אונו. הבחירה שלכם לרכוש השכלה גבוהה ולעשות את זה בלימודי המשפטים, הדבר הזה מקבל משנה תוקף בתקופה המאתגרת הזאת. כאשר מגפת הקורונה מדגישה הן את המרכזיות של ההשכלה הגבוהה והן את החשיבות של המשפט. בימים האלה שבה ומתבררת החיוניות של ההשכלה הגבוהה ככלי להגשמה עצמית ולשיפור הרווחה והשגשוג של כל אחד ואחת. יחד עם זה, ניכרת החשיבות של ההשכלה הגבוהה גם בהיבט החברתי, וזאת מבחינה כלכלית, תרבותית, ואף בהבטחה של חברה חופשית ודמוקרטית. לצד זה, מתבלטת החשיבות של המשפט. כאשר מובאות לפתחנו כל הזמן שאלות משמעותיות בכל תחומי החיים. כך, מובאות שאלות חוקתיות, הנוגעות לזכויות יסוד, כגון חופש הביטוי, חופש התנועה, ההגנה על הפרטיות והזכות לפולחן דתי ותרבותי. מובאות שאלות בהקשר הפלילי. הנוגעות ליחס של המשטרה והאזרחים, ואפילו שאלות בהיבט הפרטי של החיים של כל אחד ואחת מאיתנו, הנוגעות ליחסי עבודה ולאפשרות שלא לקיים הסכמים. על רקע זה, מעבר לרכישת הידע ומעבר לחוויה האינטלקטואלית שצפויה לכם בלימודים, בו בזמן הלימודים מחוברים לחיים, והם יאפשרו לכם נקודת מבט מושכלת ומודעת של הדברים. וזה מה שמייחד את לימודי המשפטים כאן, בקריאה האקדמית אונו. אנחנו חרטנו על דגלנו את הרעיון של אקדמיה יישומית, והחיבור לפרקטיקה ולחיים הוא אבן יסוד, באופן שבו אנחנו רואים את לימודי המשפטים ואת החוויה האקדמית בכלל. מעבר ללמד אתכם חומר עיוני, אנחנו שמים דגש גם על הקניית המיומנויות והכישורים, על החיבור לפרקטיקה. ועל פיתוח יזמות. הלימודים בקריה האקדמית אונו הם מסע משותף שלכם הסטודנטים ושלנו הצוות האקדמי והמינהלי. במהלך הלימודים אתם תפגשו את טובי המרצים בישראל, אנשי מקצוע מובילים בתחומם, וצוות מנהלי חדור תודעת שירות. הדלת שלנו תמיד פתוחה. שתפו אותנו בכל עניין שתמצאו לנכון. ואנחנו כאן ככל שיידרש. אתם השקיעו בלימודים, גלו רצינות והיו מחויבים. דגל נוסף, שאותו אנחנו מניפים בגאון בקריה האקדמית אונו, הוא הדגל הרב-תרבותי של שינוי פני החברה בישראל. אנחנו פועלים כל העת להנגשת ההשכלה הגבוהה לכל השכבות באוכלוסייה. חשוב לנו שבסופו של יום... מעבר לרכישת המיומנויות והידע, הלימודים יגרמו לכל אחת ואחד מאיתנו להיות אנשים טובים יותר. תזכרו, ידע הוא כוח, ואנחנו מקווים שבכוח שתרכשו כאן תעשו שימוש ראוי. אנחנו מצויים בתקופה מאתגרת ומורכבת. לקראת שנת הלימודים שבפתח השקענו משאבים רבים בתכנון הלמידה. העקרונות שעמדו מול עינינו הם שמירה על המצוינות האקדמית ויחד עם זאת התחשבות מרבית בצרכים של הסטודנטים. אנחנו מקפידים כל העת על קיום מתווה למידה ברור על פי העיקרון של Keep it simple. עשה את זה פשוט, תוך שאנחנו זוכרים כל הזמן שהטכנולוגיה היא מכשיר לצורך הלמידה והלמידה היא העיקר. אנחנו נפעל כמובן לפי ההנחיות של משרד הבריאות והרשויות, תוך שאנחנו ערוכים גם ללימודים פרונטליים בקמפוס, גם ללימודים מקוונים מרחוק, וגם תוך פעילות עם הגבלת התקהלות בהתאם להנחיות. השיעורים והתרגולים יועלו לאתרי הקורסים, הם יצולמו ויועלו לאתרי הקורסים, כך שלכל סטודנט וסטודנטית תהיה אפשרות ללמוד, בין אם מגיעים לכאן לקמפוס, ובין אם עושים את זה באופן מקוון. אנחנו ערוכים ללמידה בכל תרחיש כדי לספק לכולם חוויית לימודים מעשירה, אפקטיבית וחווייתית. בשמי ובשם חברי סגל הפקולטה למשפטים, אני מברך אתכם עם תחילת הלימודים ומאחל לכם הצלחה רבה ובריאות.